לחלופין להחזיק סוף גיוס ביד, להרגיש שזה באמת קורה. דודו טרבלסי ובני משפחתו כמעט התייאשו, לא ממש האמינו שיגיעו לרגע הזה שבו יחזיק דודו ביד צו גיוס לצה"ל. זה מחמם את הלב. אני התרגש מאוד. סוף סוף זה קורה בשעה טובה. דודו בן 26 סובל משיתוק מוחין, מרותק לכיסא גלגלים, משותק בכל חלקי גופו, מתקשה לדבר, אבל הוא מוזיקאי מוכשר. מגיל צעיר היה לו חלום אחד, להיות כמו כולם, להרגיש שייך, לעלות על המדים הירוקים ולתרום את חלקו, להיות חייל. במשך 8 שנים הוא נאבק בצבא כדי שיגייסו אותו בהתנדבות. אין ספור פניות לכל מי שיכול לסייע, אך בצבא התנגדו בעקבות הקושי להנגיש בעבורו בסיס. המאבק היה קשה מאוד, היה כרוך בהמון נסיעות, בהמון פגישות, מכתבים, פקסים, המון טלפונים. הרמטכ"ל התערב פעמיים, שר הביטחון, והבטיחו ובעצם לא קרה כלום. אתמול בערב זה קרה. מפקד אוגדת עזה ולצידו מפקדי הגזרה הגיעו לביתו של דודו כדי למסור לו את צו הגיוס המיוחל. אחרי 8 שנים של מאבק, דודו הגשים את חלומו להיות חייל. אני חושב שיש לי הרבה מה לתת לעובדה, לחיילים, בגיל קטן, זה היה המוטו שלי. דודו הוא סוג של השראה. הוא מראה לחברים שלו, לאנשים שנמצאים באותה רמה רפואית, שאפשר לעשות דברים מעבר. דודו מקווה שעכשיו, בעקבות ההצלחה, המאבק האישי שלו יהווה דוגמה. שבצהל יהיו מעט פתוחים יותר לקבל את השונה, ואולי זה גם ייתן מעט כוח ויסייע לאחרים כמוהו, שבסך הכל רוצים לשרת את המדינה.